באים לעולם זה פרק 2. אני רק רוצה שתדעו. אוקיי, באיזה מדינה אני עכשיו? אני לא קורא טוב באנגלית, שכחתי מזה. אני מדלג על האוקיינוס. אנחנו נכנסים פה לממס. איפה אמור להיות ישראל? בואו נשאל את האנשים. אני לא יודע, אולי בצד השני. אני רואה פה את רוסיה. תל אביב, ירושלים. כתוב פה תל אביב, ירושלים. אנחנו בטוחים שאנחנו בישראל? אוריה, כתוב פה תל אביב, ירושלים. זה בטוח שאנחנו בישראל? כתוב פה תל אביב, ירושלים. כי אתה מתפרסם גם בפרק הזה. אנחנו בישראל אם כתוב פה תל אביב ירושלים? כן. כן. אנחנו בישראל. תראו איך אנחנו בישראל. אם אתם יודעים לקרוא באנגלית בכלל, תראו שכתוב פה תל אביב יפו ירושלים. ירושלים זה ג'רוסלם באנגלית. אוקיי, בואו נסתובב במקומות אחרים בעולם. היינו בישראל עכשיו, בואו ננסה להסתובב ברוסיה. אנחנו מסתובבים בכל רחבי ברוסיה. איפה איראן? אני לא רואה פה את איראן. איראן זה אמור להיות איפשהו באזור. אוקיי, זה לא המדינה שהיינו איתה במלחמה לפני רגע. אבל בואו ננסה לחדור לשטח רוסיה. אם אנחנו כבר ברוסיה. נכון שאנחנו גרים בישראל, אנחנו תכף נחזור לחיפה. האוקיינוס. אני הולך על המים, האוקיינוס. אני עדיין ברוסיה. טוב, איפה אוקראינה? הנה אוקראינה. ממש מתחתנו אוקראינה. להיכנס לאוקראינה? להיכנס לאוקראינה? ברצינות, להיכנס... אוריה, להיכנס לאוקראינה? אני עכשיו ברוסיה. כן. נכנסתי לאוקראינה. ואני בדיוק... אוריה, ראית כבר את הסרטון שרצית לראות? אולי עכשיו תראה את הסרטון שלי. תכתוב הפועל באר שבע. זה יראה לך בעמוד את העמוד שלי. לא. פשוט תכתוב הפועל באר שבע. פשוט תכתוב... לא. אני אראה לך. כותבים שטרודל הפועל באר שבע. לא, רגע.
מחזיקת גביע המדינה. יוטיוב זה משחק מדינות ברובלוקס. כן, תראה. ברובלוקס. תראו, מה זה? איפה שמדינה? מה זה? איפה שמדינה? מה זה? לא, זה בלגיה. בלגיה, ווייט. זה גם לא לבנון. הודו. זה גם לא לבנון. הודו. מה זה לבנון? סוריה. פולין, לבנון, ארצות הברית, סוריה, אומן. דובאי, פורטוגל, מקסיקו, מצרים, סין, ארמניה, קטר. אני תכף אחזור אליכם, שנייה. חזרנו, בגלל בזבוז הזמן הזה אנחנו נעשה 10 דקות אבל לא 8, בסדר? אוקיי. אז זה סרטון שאני יצרתי כבר. זה איזשהו משחק חדש. מוריטניה, טורקיה, מרוקו, ניגריה, קנדה, שווייץ, טוניסיה, ליביה, לוב, זה לוב, אפריקה דרומית, זה יש, צדקתי, סוריה או שזה, כן זה, זה לבנון, ארצות הברית, איפה ישראל במקרה? אומן, וככה, זה מה שיש, זה לא מסוים, קומורוס, בורקינה זה לא יכול להיות ככה. עוד פניה זה קל, מה זה בדיוק? עכשיו הם יקחו אותי לשלבים הקשים. שלב קשה אמור להיות קל. היה אומרים לי שזה קשה, אבל לא קשה. דובאי, סודן, פורטוגל, מצרים, צרפת. אוקיי, חזרנו, אוריה, צפה בתוכנית שלי, אבל זה יהיה ב-11. 11 דקות, 3 דקות תוספת זמן לפרק. אוקיי, תסתכלו על זה. אני לא יודע באיזה מדינה אנחנו עכשיו. הודו. פה זה טורקיה, אין בעיה שזה לא יהיה טורקיה. הוא עשה תימן רק הפוך. טוב, מקווה שנהנתם, ביי. אז פה זה ספרד.